זה סיפור אנושי קשה מאוד, סיפור שהגיע למחוזות פליליים והוא לא היה אמור להיות שם. הסיפור הוא בעצם על אדם שסובל מבעיות נפשיות קשות מאוד, שבמקום שיטופל על ידי הרשויות, הוזנח על ידם. המצב הוא בעצם שאדם עם בעיות נפשיות, מצוי בסיר לחץ, מגדל 11 ילדים, אמור לדאוג לבעיות, לכלכלה שלהם. הוא לא משתלט, גם לא יכול להשתלט, אין לו את הכלים להשתלט, לא אמור להיות בכלל במוסד. במקום זה הוא נמצא בתוך סיר הלחץ הזה, ואז נולדים סיפורים ונולדה כל הפרשה הזו. מדובר בסיפור מאוד עצוב, שהוא היה אמור להתחיל במוסד, להסתיים במוסד, והכל היה בסדר גמור. העובדה שאנחנו נמצאים בנקודה המאוד קשה הזאת של התיק הפלילי, רק מהווה אצבע מאשימה כלפי הרשויות, שלמרות הפעם ועוד פעם, שתשומת ליבה מופנתה למשפחה הזו, הם לא נקפו אצבע והשאירו את המצב כפי שהוא.